אני ירושלמי במקור, אבל עזבתי את ירושלים בגיל 18, וזה לגמרי לא העיר שבה גדלתי. חזרתי בגלל הלימודים, נשארתי פה מאז. אין ספק שמרכז האומנות קורה בתל אביב, אבל לי בירושלים יש הרבה מאוד שקט להסתגר בסטודיו, לעבוד דופן די בלתי מוגבל. ירושלים עיר קשה ומאוד מורכבת ומלאה בקונפליקטים. עבורי זה מה שגם מניע אותי לעשות אומנות. אז זה מזין אותי בסטודיו.